ברוכים הבאים לשכונה המבוקשת ביותר במדינת ישראל, על פי פרסום יד 2 בתוכנית חיסכון. שכונת בית בפארק באור יהודה, סמוך לצומת סביון. שכונת בית בפארק מתגוררות כבר כ2,000 משפחות. קהילה צעירה שנהנית מכל השירותים הקהילתיים שהיא צריכה, אם זה פארקים ואם זה מוסדות חינוך, בתי ספר, מרכז מסחרי, מרכז תעסוקה ומרחק הליכה מהבית. כל מה שקהילה צריכה בעצם קיים פה. וגם קהילה ותיקה שנהנית מנגישות תחבורתית מאוד גבוהה, במרחק הליכה לשתי תחנות הרכבת הקלה, עם מרחבים פתוחים, עם שירותי קהילה, שירותי בריאות ומסחר שוקק.